אני אזכיר לכולם שכל השיעורים שלנו נמצאים ביוטיוב, מי שרוצה להתאמן בזמנו הפנוי, פשוט לרשום ביעל נהרי קושי אישי ביוטיוב, ואתם תמצאו את כל השיעורים שלנו. ואנחנו מתחילים, ואנחנו נעבוד היום עם משקולות ועם כיסא, שניהם מחכים לנו בצד, אנחנו מתחילים בעמידה, ואנחנו עומדים בפיסוק ברוחב הגן, ואנחנו לוקחים הרבה אוויר מהצדדים, מותחים את הידיים, מתיחה, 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 להתבונן על כפות הידיים, כף יד לכף יד, ולהוציא אוויר. ושוב, לקחת הרבה אוויר, למתוח את הידיים לצדדים ולמעלה, להסתכל על כפות הידיים, ללחוץ אותן אחת לשנייה ולהוציא אוויר. ועוד אחד כזה עם הרבה אוויר, הפעם המבט נשאר קדימה, כפות הידיים למעלה, יד ימין אוחזת את יד שמאל ולוקחת אותה ימינה, כל הצד, עמוד השדרה כופף, כפיפה צידית, וחזרה למרכז ולהוריד. ושוב לוקחים הרבה אוויר, ויד שמאל אוחזת את יד ימין, ותיתנו למרפק הימני להיות פתוח לגמרי, והמרפקים ישרים, ועמוד השדרה כופף שמאלה, וחזרה ולהוריד. יד ימין בסיבובים גדולים עם הפניית מבט וחזה לאחור, להכניס הרבה אוויר שמעלים את היד, להוציא כשמורידים, עוד פעמיים כאלה, לא למהר, לחפש טווח גדול ולהפנות את החזה, ועוד אחד. ואותו דבר פנימה, ממש להפנות בית חזה, סיבוב ולהוריד, למלא אוויר בעלייה, ולהוציא בירידה עוד פעמיים, ועוד אחד כזה, נהדר, ויד שמאל, סיבובים גדולים לאחור, עם הפניה, ולמלא אוויר ולהוציא. ועוד פעמיים. יופי, ביד שמאל, סיבובים גדולים פנימה. הופ. להסתכל לאחור ולמעלה ולהוריד עוד פעמיים. ועוד אחד. יופי, פיסוק קצת יותר גדול, שתי ידיים גבוהות לצדדים, 4 פעמים לאחור, 4 ולהוריד. גובה חזה, 4, 3, 2, 1 ולהוריד. גב ישר קדימה, 4, 3, 2, 1 ולהזדקף. ושוב, 4, 3, 2, 1 ולהוריד. חזה, 3, 2, 1 ולהוריד. כפיפה קדימה 4 פעמים ולהזדקף. יד ימין חוצה את קו האמצע לתקרה והקיר וחזרה, וסיבוב ולהבריג חזרה. עוד פעמיים גבוה, ממש כאילו אנחנו כזה אזור קיר משהו גבוה, וחזרה. וגובה חזה, להבריג את עמוד השדרה וחזרה. וחזרה. פחות מגובה הכתף קצת. יופי, לפינה התחתונה עם כפיפת ברכיים. ולהזדקף, לקפוף ברכיים. ולהזדקף עוד פעמיים. להכניס אוויר כשעולים, להוציא שיורדים. נהדר, ומיד צד שני. גבוה וחזרה. וגבוה ורחוק וחזרה. להוציא אוויר ולקחת. ולקחת. גובה חזה רחוק ובצד שני. ורחוק. עוד פעמיים. עוד אחד. נהדר. ולמטה. עם כפיפת ברכיים. ולהזדקף. ולקחת. להוציא. ולקחת. אחרון. ולקחת. נהדר. אנחנו קצת מצמצמים את הפיסוק. מחזיקים במעקה של הבטן. ויד ימין ורגל ימין. הופ.
ולהוריד לאט, לשלוט בתנועה. יופי, עוד פעמיים. ועוד אחד, סיבוב גדול ממש ממפרק הירך, נהדר, אותה רגל סיבובים פנימה. 4, 3, עוד פעמיים, כמה שיותר איטי, ככה אנחנו שולטים יותר בתנועה, ועוד אחד. יופי, צד שני, סיבובים החוצה. 4, 3, תחפשו טווח גם בכתף וגם ברגל. 2, הופה, ועוד אחד. יופי, ופנימה. 4, עוד פעמיים, עוד אחד, נהדר. אנחנו מתחילים קצת לנוע בחדר, אז נבדוק שיש לנו 4 צעדים קדימה, הידיים לצדדים, הבטן אסופה, תנועות גדולות, אנחנו בחימום. ידיים לצדדים ופנימה. 4, ולפתוח. 3, 2, 1, רוורס. 4, 3, 2, 1, שוב קדימה. גדול וגבוה עם הברכיים. עוד אחד. יופי. רוורס. 1, ימינה. 2, שמאלה. 2, ושוב לימין. ושני צעדים לשמאל. עצרנו באמצע. הברגיים ימין קדימה ולאחור. להבריג ולאחור. עוד 2, ולפתוח. משוחרר עם הידיים ולסגור. שמאל. להבריג וחזרה. להבריג. עוד פעמיים. ידיים משוחררות. עוד אחד. ולעצור. עוד פעם אחת קדימה. ידיים. 4, הופ, 3, גדול, שכמות מתקרבות בפתיחה. רוורס. 3, 2, 1, שוב קדימה. 4, 3, 2, 1, רוורס. 4, 3, 2, 1, ימין. 1, 2, שמאל. 1, 2, שוב ימין. 1, 2, שמאל. עצרנו. פנימה. הופ, ימין. ולאחור. קדימה. ולאחור. 2. אחרון. ולסגור. ושמאל. הופ. והחוצה. פנימה. עוד פעמיים. ודי. יופי, התחממנו, זזנו קצת אלינו דופק, לוקחים כיסא. המשקולות מתחת לכיסא. יופי, להניח אותם כך שלא יפריעו לנו בחלק הראשון, אנחנו לא נעזרים בהם. אז אנחנו יושבים עם כפות הרגליים במגע מלא, והברכיים פתוחות, כאילו לפינות של הכיסא. ואנחנו מתחילים עם שתי ידיים גבוהות למעלה, ואנחנו רוצים לגעת בתקרה כל פעם עם אצבעות אחרות, לא למהר. ממש לגעת בתקרה, זה לא אומר שהשני כופף. שתיהן ישרות, ואחת ממש גבוהה רוצה לגעת בלמעלה של הארון, ולרדת. ועכשיו שמאל עולה, רוצה למדף הכי עליון בארון, ולחזרה. אנחנו נשארים עם המבט קדימה, לא לעשות את זה מהר. לעלות עם ימין, גבוה, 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 ולשחרר. ושמאל, גבוה, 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 ולשחרר. ושוב ימין, הכי גבוה שלכם. עוד קצת, עוד קצת.
ולהוריד, ושמאל, גבוה, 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 ולהוריד את שתי הידיים. סיבובים של הכתפיים לאחור, 3, 2, 1, וסיבובים של הכתפיים, נימה, 3, ממש לערבב את השכמות, 2, 1, ודי. יד ימין כנגד הירך הימנית מבפנים. כתף ימין ומצח לברך שמאל. ממש לדחוף עם היד את הרגל הימנית, הרגל מתנגדת והראש יורד לברך. ולהזדקף חזרה. לקחת הרבה אוויר. לדחוף ולהתנגד, להביא את הכתף הימנית כמה שיותר קרוב לברך השמאלית וגם את המצח. ולהזדקף, לקחת אוויר. עוד פעמיים כאלה, לקחת הרבה אוויר, להוציא, לדחוף את הרגל, הרגל מתנגדת, המצח מגיע לברך, ולהזדקף. עוד אחד כזה, אוויר, יד דוחפת ירך, ירך מתנגד, מצח לברך, הכתף הימנית רוצה גם להגיע. ולהזדקף. נהדר, אנחנו לאותו צד סיבוב. זאת אומרת שהמצח בא לברך שמאל, יורד למרכז, בא לברך ימין, ואנחנו נשענים על משענות הכיסא, פושטים את הגב לאחור, וכופפים לשמאל, למרכז, לאחור, ממש מקשיטים את הגב, לא רק ראש, שימו לב שאתם עושים את זה מעמוד שדרה נמוך יותר מהעורף. אחורה, אחורה, כל הגב. עוד פעמיים, גדול, לא למהר. וממש לפתוח את בית החזה, ועוד אחד כזה. ולעצור במרכז. יופי. כתף שמאל, יד שמאל כנגד ירך שמאל. כתף שמאל רוצה להגיע לברך ימין וגם המצח. לדחוף ולהתנגד, לדחוף ולהתנגד. ולהזדקף חזרה, לקחת אוויר. יד שמאל דוחף את הירך השמאלי. הכתף מגיעה לברך שמאל, ימין, המצח מגיע לברך ימין. ולהזדקף חזרה. אוויר, הוצאת אוויר. והזדקפות, ועוד אחד כזה. לדחוף ולהתנגד. לכיוון הברך נשאר, ממשיכים סיבוב שלם לשמאל, לעלות עד למעלה ולהקשיט את הגב. מצח לברך ימין, ראש במרכז, לצד שמאל, למעלה ולהקשיט. עוד אחד, גדול, משוחרר, קדימה, ודי. יופי, אנחנו קצת סוגרים את הרגליים, אנחנו עם הידיים לצדדים, ואנחנו עושים רצף קטן בלי משקולות לידיים, לחמם קצת כתפיים. אז אנחנו עושים 4 סיבובים איטיים לאחור, 4, לאט, 3, 2, 1, 4 סיבובים קדימה, ממש לעשות סיבוב, להרגיש את השכמה עולה ויורדת, עוד פעמיים. עוד אחד, כפות ידיים לכיוון התקרה, לרצפה, ולדחוף את הקירות הנגדיים, ולתקרה, ולרצפה. עוד פעמיים, לסובב ממש את הגודלים לאחור, וקדימה, ולאחור, וקדימה. יד ימין עולה למעלה, שמאל נשארת במקום. להוריד אותה עם כף היד לכיוון הרצפה. שמאל עולה עם כף יד לתקרה. יורדת עם כף יד לרצפה. וימין. להוריד. ושמאל. להוריד. ימין. שמאל. ואחרון לכל יד. ימין. לא להוריד את הידיים. שמאל,
יופי, כף יד לכף יד קדימה. לפתוח לצדדים. קדימה אנחנו נעשה את זה גב כף יד לגב כף יד. ולפתוח לצדדים. וגב לגב עם כימור של הגב. ולפתוח. ולקמר, להכניס ראש בין הידיים. ולפתוח. עוד פעמיים, עגול. ולפתוח. ובבא אחרי העגול נוריד את האמות לירכיים. וננוח רגע פה. ונדמיין את הפנס בחזה. ונעיר מהחזה לתקרה. שימו לב שאתם לא מעירים מהמצח או מהסנטר אלא מהחזה. אנחנו מחפשים תנועה בעמוד שדרה. והעגול פנימה. פנימה. הפנס רוצה להעיר לכיוון הפופיק. והוא מאיר למעלה, המבט לא אליי, המבט לרצפה קדימה והחזה פתוח. ועגול. וחזה בחוץ, מבט לרצפה, לא אליי. עוד פעמיים, עגול, ממש להאיר לכיוון המפסע, אפילו יותר גבוה לפופיק. והחוצה. ועוד אחד. ולאט להזדקף. יופי, כפות ידיים על הירכיים, מצוף לפנינו, ואנחנו צוללים מתחת למצוף ולוקחים אותו איתנו. ושוב, לצלול קרוב לכיסא, מתחת למצוף, ולקחת אותו איתנו ממש בגב, בקו החזייה. אל תיקחו אותו בעורף. תרדו עמוק. ממש תרדו שהוא יגיע לנו לשכמות ותעלו. יופי. עוד פעם אחת כזאת. לצלול, רחוק ולעלות. נהדר. מעל המצוף. מעליו ולקחת אותו איתנו בעלייה. ומעל המצוף ולקחת אותו איתנו. עוד פעמיים. להוציא אוויר, ולקחת, ועוד אחד כזה גדול מעבר, ולקחת. נהדר. הרגליים נסגרות פנימה, אנחנו פותחים בגבוה. תדמיינו שלשני צידי הרגליים יש קוביות יוגה או אבנים או לא יודעת, מדרכה, ואנחנו מעל, ומעל, זה הכי פתוח, ולסגור מעל, ולסגור, ולפתוח, לפתוח, לסגור, לסגור. עוד פעמיים, לפתוח, לפתוח, לסגור, לסגור. אני משנה. אנחנו עושים לצד ימין, פתיחה, מביאים את רגל שמאל ימינה, או החוצה, אוקיי? קמים, יושבים, מרגישים את הכיסא, לא לחפש אותו עם הראש. מכניסים את רגל שמאל ואת רגל ימין. עכשיו בואו נדמיין שאנחנו ברכב. יוצאים שמאלה מהרכב גדול, מוציאים גם את הרגל השנייה מהאוטו, בלי עזרת ידיים, מתרוממים, מחפשים עם הידיים את הכיסא, מתיישבים ונכנסים לרכב גבוה, ג'יפ, הופ והופ. צד שני, אנחנו ליד הנהג, החוצה, החוצה, עמידה מלאה. לחפש עם הידיים שיש כיסא להתיישב, להיכנס גבוה. ועוד אחד. ואנחנו עושים את זה שוב לשמאל, החוצה. החוצה בגבוה, לא לוותר להרמה הזאת. יציאה, חזרה לשבת, פנימה ופנימה.
יפה לנו. לשבת זקוף על המזרון, לעשות רול דאון עם הידיים, מטיילות על הרגליים למטה, ולעלות חזרה, לפתוח ל-Y גדול. ורד, אני לא שומעת, תכתבי לי מה ואני אסתכל. לסגור ולרדת למטה, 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 למטה. ואנחנו לוקחים בדרך חזרת המשקולות איתנו. אוקיי? ידיים לצדדים. שנייה, אני רוצה לראות מה ורד כותבת לי. לסגור מיקרופונים בבקשה. אני חשבתי שסגרתי לכולם, אז מי שעם מיקרופון פתוח אני מבקשת לסגור. אוקיי? ואנחנו יושבים עם המשקולות בידיים. אוקיי. אנחנו מתחילים בכפיפות צידיות, להחזיק את המשקולות כך, בגולגולים שלהם, או אם זה בקבוקים, ואנחנו כאילו נשענים על מושב הכיסא, אבל לא נשענים, ואנחנו מצד אחד, לא לתת לכתף הנגדית לעלות, המשקולות נמצאות כדי שיהיה כבד בשני הצדדים, לקפוף לצד אחד, לגעת ברצפה אם אפשר, לחזור חזרה, המבט נשאר קדימה, הגב נשאר קדימה, אנחנו ממש כופפים כפיפה צידית, הבננות שלנו, עמוד השדרה ממש צריך את התנועות של הכפיפות הצידיות גם, אז הצידה, הצידה, הצידה הרבה, ולצד שני. ומצד אחד, לצד שני, ועוד פעם אחת כזאת תעשו מצד, לצד. אוקיי, אנחנו יושבים זקוף, המרפקים כאן, גבוהים. אנחנו פותחים את המרפקים הצידה, משאירים אותם באותו גובה, וסוגרים פנימה. פותחים וסוגרים. פותחים וסוגרים. עוד 3, לפתוח, לסגור לאט, לא למהר. מרפקים גבוהים כל הזמן. לסגור, עוד 1. לפתוח, הרבה בית חזה פתוח. לסגור ולהוריד את הידיים. נהדר. הבא שלנו יהיה כשאין לרוחב, כפיפת מרפקים, הרמה, שליחה, כפיפה, החזרה למותניים והורדת משקולות, כפיפה, מרפקים גבוהים, שתי ידיים ישרות לצדדים, לקפוף חזרה, לקרב חזרה, ולאט להוריד, לקפוף, מרפקים גבוהים, מרפקים ישרים, מרפקים כופפים, לקרב, להוריד, לקפוף, להרים, לפשוט, לקפוף, לקרב למותניים ולאט להוריד. עוד 3, כפיפה, הרמה, אישור, כפיפה, קירוב, פתיחה, כפיפה, הרמה, פשיטה, כפיפה, קירוב, הורדה אחרון, הופ, הופ, לשלוח, חזרה, קרוב ולהוריד. נהדר. אנחנו לוקחים את הידיים מאותה כפיפה, ומפה פעם אחת אגרוף רחוק לצד אחד, אני לא אומרת צדדים כי זה פחות חשוב, להשאיר באותו מקום זה לסירוגין, וצד שני, ולחזור, ורחוק, רחוק, רחוק, ולחזור. המרפקים מנסים להישאר גבוהים, לא לתת להם לרדת, רחוק, וחזרה, ורחוק, וכפיפה, וצד שני רחוק, ליישר עד הסוף את המרפק. עוד 4, מרפקים גבוהים, 3, 2,
אחרון, ולנוח. לסובב כתפיים לאחור, 4 סיבובים. 4, 3, יופי, עוד 2, עוד 1, ו4 סיבובים קדימה. 4, 3, ממש תחשבו על השכמות שיורדות לכיסים, למעלה ולהוריד, ועוד 1. יופי. הידיים לצדדים, אנחנו כופפים מרפקים וקמים, מיישרים ידיים. לפנינו מדרגה, מעליה צעד גדול. ידיים לצדדים ירדנו. הסתובבנו ימינה, צעד גדול היה בימין, לא אמרתי. הסתובבנו ימינה, כפיפה של המרפק השמאלי, פשיטה של המרפק השמאלי. חזרה למרכז, הורדת ידיים, רגל ימין מעל המדרגה לאחור, עם הידיים בלי להסתכל אחורה. לקחת את הידיים לאחור, לחפש את הכיסא, לא להסתובב אחורה, לחפש עם הידיים ולשבת. אני אקח טיפה אחורה כדי שתראו את הרגליים יותר. אנחנו עוברים שוב לעמידה. 2 ידיים לצידי הגוף. רגל שמאל מעל מדרגה גדולה. ירידה לברך אחורית. סיבוב שמאלה. מרפק ימין, משקולת לחזה. מתיישר המרפק חזרה. חוזרים. מורידים ידיים. מעל המשוכה. להחזיר את הרגל. לחפש עם הידיים ישרות הכיסא מאחור. ולשבת. ועמידה. הורדת ידיים. מעל משוכה עם רגל ימין. הופ. זקוף. ירידה. ימינה. מרפק שמאל כופף. מרפק שמאל מתיישר. חוזרים למרכז. מורידים ידיים. מעל המשוכה. עם הידיים ישרות לאחור. הופ, לשבת, נהדר. שמאל, כפיפה, יישור, שמאל מעל המשוכה, ירידה בגב ישר, פנייה שמאלה, יד ימין כופפת, יד ימין מתיישרת, קדימה, ולחזור לאחור. אחרון אנחנו עם הידיים יושבים, בפעם הבאה אנחנו קמים, ידיים, רגל ימין בצד גדול, ברכיים ישרות, אוקיי? אנחנו פה בחזית, אוקיי? ושתי הידיים מקו התפר של החולצה. אנחנו באים ישר קדימה, מיישרים ידיים, כופפים ידיים כך 3 פעמים בברכיים ישרות. 2, 1, ולחזור חזרה לזקוף. אז אנחנו נשארים באותו צעד פסיעה, לא להחזיר רגל אחורה. לבוא בברכיים ישרות לגמרי קדימה, המרפקים גבוהים, הידיים, המשקולות בקו התפר של החולצה, ו3 פעמים מיישרים את המרפקים וכופפים אותם. המבט שלכם למטה, לא אליי. 2, 3, ולהוריד ידיים ולהזדקף. קדימה. מרפקים גבוהים נשארים באותו מקום. 3 פעמים פשיטת מרפק. 3, 2, 1, ולהזדקף. ואחרון, לבוא קדימה. מרפקים גבוהים. מבט לרצפה. 3, 2, 1, להזדקף. להחזיר את הרגל לאחור. אחרון שלנו לחפש את הכיסא. הוא ברח לי לשבת. אנחנו עולים חזרה. מיישרים. מביאים את רגל שמאל ישרה קדימה. באים עם הגב בהטיה. מרפקים לצידי, המשקולות לצידי החולצה. ו3 פעמים אנחנו מיישרים את המרפקים. אני מזכירה, הברכיים ישרות כל הזמן. 1, ולהזדקף.
ושוב, ברכיים ישרות, חזה זקוף קדימה, מרפקים עולים גבוה, 3 פעמים פשיטת מרפק, בלי להזיז את המרפק מהמקום שלו. 1, ולהזדקף. עוד פעמיים, חזה, מרפקים גבוהים, מבט לרצפה, 3, 2, 1, להזדקף, ועוד פעם אחת, חזה מוביל תנועה קדימה, מרפקים עולים גבוהים, ו3 פעמים פשיטה. 3, 2, 1, ודי, לשחרר מצד לצד הרגליים. אנחנו לא צריכים את הכיסאות בשלב זה, אנחנו עומדים בעמידת פיסוק עם כפות הרגליים החוצה, והידיים פה, אוקיי? כפות הרגליים החוצה, הידיים ב-W, אנחנו יורדים ישר, זה לא סקווט, זה סומו סקווט, הברכיים הולכות לצדדים, הגב במרכז, ואנחנו עולים עם שתי הידיים ב-V. יורדים קודם כל תקרבו שכמות, ממש תיקחו אחורה, תקרבו שכמות, ותרדו עם זה למטה נמוך נמוך כשהברכיים לצדדים. ולעלות עם הידיים ב-V, לא למהר, העבודה היא איטית עם המשקולות, זו העבודה, לפתוח לצדדים הרבה את הרגליים, לרדת, והופ, יופי, לקרב שכמות, לרדת בגב ישר, ברכיים לצדדים הרבה, לעלות וידיים לפינות, עוד 3 חזרות, ירידה, ממש לרצות לגעת עם הירכיים בקיר האחורי, ולעלות, פעמיים, לפתוח, לרדת, לעלות, שכמות קרובות, ירידה נמוכה, עלייה, דחיסה ולשחרר, יופי, לשחרר הכל קצת מצד לצד. אנחנו חוזרים לכיסאות לא בישיבה, אלא כהדמיה של עמידת 6. אז הכיסא לפנינו, אנחנו צריכים משקולת 1, ואנחנו נתחיל עם משקולת ביד שמאל, אנחנו נתחיל עם משקולת על מושב הכיסא, עם ידיים משני צידי הכיסא, ואנחנו קצת מעבירים משקל לכיסא, ובחזרה, הרבה לרגליים, עד מתיחה של הרגליים מאחור. ולחזור לכיסא, ובחזרה לאחור, הרבה בחזרה לאחור, וקדימה, הכל בברכיים ישרות. גם כשלוקחים לאחור, הברכיים ישרות. ועוד אחד כזה, קדימה, ואנחנו יוצרים במרכז, כשחלוקת המשקל שווה בין הידיים לרגליים. כף יד ימין תהיה במרכז מושב הכיסא, ויד שמאל אוחזת את המשקולת לצד המושב. רגל ימין ארוכה לאחור על קצות האצבעות. הברכיים שתיהן ישרות. יד שמאל תעלה עד גובה האוזן ונצרף את רגל ימין. ונוריד את שתיהן. לקחת אוויר בניוטרל ולהוציא כשיד שמאל לצד האוזן ורגל ימין עולה. ולהוריד. ולהוציא אוויר ולקחת בירידה. כתף ימין רחוקה מהאוזן. להוציא אוויר בעלייה ולקחת בירידה. הכל ישר. הרבה משקל על יד ימין. ולהוריד. עוד 3. להוציא ולקחת. עוד פעמיים. להוציא ולקחת. להוציא אוויר ולקחת אוויר. אחרון.
ולקחת, להניח את המשקולת, להחזיק את הכיסא בשני הצדדים, להעביר משקל העקבים למתיחה, חזה לכיוון הרצפה, ולאט להתקרב לכיסא ובגב עגול להזדקף. נהדר. 4 פעמים קירוב שכמות כמו בחימום. 4, 3, 2, 1, ולשחרר מלמעלה בכזה. ועוד אחד. כזה. ואנחנו חוזרים לכיסא לאותה יד ואותה רגל. אוקיי? יד ימין במרכז הכיסא, רגל ימין תהיה כפופה לאחור. כשהמרפק השמאלי עולה למעלה, העקב דוחף את התקרה. ואז הברך תצטרף לברך השנייה והיד תתיישר. מרפק עולה, עקב עולה, מרפק מתיישר, ברך יורדת. ואף ולהוריד. ואף ולהוריד. 3. לקחת אוויר בירידה. להוציא אוויר בעלייה. לקחת ואחרון. להוריד את הרגל לרצפה, להניח משקולת, 2 ידיים לצידי מושב הכיסא, להרחיק קצת רגליים ולמתוח. חזה בחוץ, הרבה משקל על העקבים, להתקרב לכיסא ולעלות חוליה אחרי חוליה. סיבובים של הידיים, 3, 2, 1, 3 סיבובים פנימה, גדולים, 3, 2, 1, ואנחנו עוברים לשני התרגילים האלה בצד השני. זה אומר שהמשקולת תהיה ביד ימין, יד שמאל תהיה במרכז מושב הכיסא, הרגליים תהיינה קצת רחוקות, רגל שמאל תהיה ישרה לאחור על קצות האצבעות, יד ימין לצד הכיסא. עורף ארוך, לא לעבוד עם סנטר פנימה או החוצה. אנחנו מוציאים אוויר כשמעלים את היד והרגל ולוקחים אוויר בחזרה. ולהוציא, להרחיק את כתף שמאל מהאוזן. בחזרה, לא להימנע מהמשקל על יד שמאל. זה מעודד את צפיפות העצם. ולרדת. ולעלות יד עד האוזן. ולרדת. 3. ולקחת אוויר. 2. להרחיק את כתף שמאל מהאוזן כדי שהשכמה תהיה במקום. אחרון. יופי, להניח משקולת. להחזיק משני צידי מושב הכיסא. להעביר משקל לעקבים, למתוח, להוציא מחרוזות לכיוון הרצפה. להתקרב לכיסא. חוליה אחרי חוליה וגם עגול. יופי לנו, 2 ידיים לצדדים. 3, 2, 1, גב כף יד לגב כף יד. 3, לפתוח. 2, לפתוח. אחרון, לפתוח, חזרנו לכיסא. יד ימין, רגל שמאל. רגל שמאל כפופה לתקרה. כף יד שמאל במרכז מושב הכיסא. המרפק הימני עולה למעלה, מגלח את המותן כשהעקב דוחף את התקרה. ולשחרר. וגבוה, ולשחרר במבט שלכם לכף יד שמאל. לעלות מרפק גבוה ולהוריד ברך לברך. לעלות עקב גבוה וברך לברך. 3, 2, אחרון. יופי, להניח רגל, להניח משקולת, 2 ידיים לצידי מושב הכיסא, רגליים רחוקות, ושוב מתיחה. תנסו לכוון את בתי השכי לכיוון הרצפה. ממש לסובב כך שבתי השכי הולכים לכיוון הרצפה.
זה מתיחה נהדרת לשכמות. מתקרבים לכיסא. ועולים לאט, חוליה אחרי חוליה. אנחנו עם שתי המשקולות בלי הכיסא. אוקיי? אנחנו עומדים זקוף. אנחנו מרחיקים את רגל שמאל ויד ימין. אז זקוף, רגל שמאל הצידה, ואנחנו מרחיקים יד ורגל נגדית. מחזיקים. ומורידים רחוק. בלי להתנדנד. גזע זקוף, יציב. ולהוריד, יופי. להישאר עם נקודה אחת שמאירה למעלה, לא זזה. הצידה, ובחזרה. והצידה ולהחזיק, ובחזרה. ועוד 4. 4, ולהוריד. 3, יופי. מרפקים ישרים. מעולה. עוד אחד ודי. מהבטן. להישאר יציב. רק היד עולה. 3, 2, עולה יורדת ועולה. 1, ודי. לשחרר. בואו נעשה את זה ככה פשוט צד שני. רגל שמאל, ימין הולכת הצידה. אנחנו יציבים לגמרי. ממש לחשוב על הגזע, על הנקודה אחת שנשארת במקום, ואנחנו מרחיקים יד ורגל. וחזרה. ולהרחיק. וחזרה. וזקוף. מהבטן. רק הענפים זזים. הגזע יציב. 4. ולהוריד רחוק. 3. עוד פעמיים. יופי, באחרון אנחנו נשארים, והיד יורדת, עולה, יורדת, עולה, עוד אחד, יורדת, עולה, ודי. פיסוק, ידיים על המותניים, וסיבובים גדולים מהאגן. שוב, לא להזיז את הנקודה למעלה, הראש יציב, רק האגן. וצד שני. יופי, תרגיל אחרון. אנחנו עומדים בפיסוק, אפילו לא פיסוק, קצת רווח בין הרגליים, ואנחנו עולים על קצות האצבעות, עם שתי ידיים עולות, ויורדים בשליטה, לא לתת למשקולות להחליט עלינו. לאט, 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 לאט. לאט, העקבים נוגעים ברצפה כשהידיים מגיעות לצידי הגוף. לעלות, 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 לדחוף את התקרה, גבוה, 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 עם עקבים גבוהים, ולהתחיל ירידה מבוקרת בשליטה. ועקבים לרצפה, עוד פעמיים. עולים, מרפקים ישרים, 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 לא לעבוד עם מרפקים כפופים. לדחוף את התקרה. לרדת לאט, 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 עד למטה, אחרון ודי. אפ. לדחוף את התקרה, גבוה, עקבים גבוהים, ואנחנו יורדים לאט בשליטה. ודי, מניחים את המשקולות בצד. משחררים כאלה גדולים עם מרכיים כפופות מצד לצד, ממש גדול ומשוחרר. עוד אחד לכל צד. יופי. עולים על קצות האצבעות עם הרבה אוויר, וזורקים הכל למטה. ועולים גבוה. וזורקים הכל למטה. מזדקפים יד שמאל לאחור. סליחה, לא משנה איזה יד. יד אחת לאחור, והשנייה מותחת אותה. עם כפיפה צידית של עמוד השדרה. וחזרה. וצד שני. עם כפיפה צידית. ובחזרה. והרבה אוויר מהצדדים. וכף יד לכף יד. ולהוציא את האוויר. ועוד אחד כזה, למלא, לא למהר.
שיהיה לכם המשך יום נעים.